עם ישראל יוצאים ממצרים, כמו שהזכרתי בפתיחה פה, אבל אחד החכמים שאל את החפץ חיים. אנחנו נמצאים בדור לא פשוט. כולם יודעים את זה, זה לא חידוש, נכון? האור החיים הקדוש מחדש דבר מפחיד לדור. הוא אומר שאנחנו נמצאים בדור יותר גרוע מדור מצרים. דור מצרים היו ממתת שערי תומה. אם עוד רגע אחד היו נטמעים לנון, נון לא יוצאים משם. 50 שערים לא יוצאים. אומר האור החיים הקדוש, בדור עקבתא דמשיחא, דור משיח, יגיעו עם ישראל לשער הנון. זאת אומרת שאנחנו נמצאים היום במקום הכי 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 אפל וחשוך שהיה מימות עולם. עד כדי כך שתנאים והמוראים, רבי יוחנן בגמרא בסנהדרין אומר, ריבונו של עולם ייתה ולא אחמינה. שיבוא המשיח, אני לא רוצה להיות שם. אמר אולה גם אני, שיבוא המשיח, לא רוצה להיות שם. למה? המשיח שבא, אבל לא רוצה שאני אהיה בדור הזה. למה? מה הבעיה? כי הדור הזה יהיה מלא ניסיונות. מלא חושך. מלא קשיים. צרות, בעיות, איך אפשר להתמודד? לא רוצה להיות שם, אני מפחד ליפול. אז המרואים פחדו. עם ישראל, בתוך מצרים, איך עם ישראל הצליחו לצאת ממצרים? איך? בזכות מה? בזכות מה עם ישראל הצליחו לצאת ממצרים? אומר המדרש. בזכות מה? אמונה. אומר, החפץ חיים עליו השלום, כתוב במדרש שבורא עולם ביקש מעם ישראל להקיים שתי מצוות. איזה מצוות? מילה וקורבן פסח. יפה? יופי. המדרש אומר דבר מפחיד. שגם המצוות הללו, הם לא היו לשם שמיים. מה הפירוש? בורא עולם אומר למשה רבנו, לך תגיד לעם ישראל, שימולו את עצמם, קודם כל. אומרים חז"ל הקדושים שעם ישראל לא רצו למול. לא רוצים. לא רצו למול. אז משה אומר לבורא עולם, מה אני אעשה? משה רבנו עליו השלום מקבל מהקדוש ברוך הוא פקודה, תעשה, תעשה. להבדיל אלף הבדלות, עכשיו תעשה איזה סטייק ככה, ככה, צלעות כבש. משה רבנו מתחיל עם כל העניינים, ואז פלא פלאים מה שקורה. בורא עולם מה עושה? מביא ככה רוחות מגן עדן, ריח נעים מגן עדן, מוריד אותו לארץ. כל מצרים מתפשט בריחות של גן עדן. מי מריח את זה? היהודים. יהודים מריחים ריח של גן עדן, מה עושים אוטומט? זה לא ריח שאתה מכיר פה, אחי. ישר אוטומטית למקום, איפה המקור של הריח. הם מגיעים לאן? למשה רבנו, איפה שעושה את כל הצלעות. שם על האש. אומרים לו, עם ישראל, תן לנו לאכול, רוצים לאכול, בונוס של אכילה. אומר להם, משה רבנו, אתם רוצים לאכול? תעשו ברית מילה. ככה הקדוש ברוך הוא ציווה. בן אדם עומד למות, רעב, מה יעשה? עשה את הכל. אז תן, מוכנים, הכל. תעשו ברית מילה. כולם עושים ברית מילה, ואז אוכלים מהפסח. אומר חפץ חיים, שתי המצוות הללו, כולם רואים פה, מבינים, שלא נעשו לשם שמיים. אז איך בזכות שתי מצוות כאלה, מחילה, מצוקמקות כאלה, עם ישראל יוצאים ממצרים ונגאלים גאולה שלמה, יוצאים למדבר, מקבלים תורה, כל זה בשביל מה? מה הם עשו? השתי מצוות האלה, אחרי שראיתם 10 מכות, גם זה בקושי אתם עושים? אומר חפץ חיים. זה היסוד. מה היסוד? ששתי המצוות האלה. כן, אבל... היסוד של כל היהדות. יפה. אומר החפץ חיים, פעם אחת בא אליי תלמיד חכם לפני מלחמת העולם הראשונה. חפץ חיים פנה אליו אחד התלמידי חכמים. אמר לו, הרב, אני מיואש. אמר לו, למה אתה מיואש? מה קרה? אמר לו, הרב, מה אני אגיד לך? תשמע, אנחנו במצב, אני בתור תלמיד חכם שלומד קצת תורה, רואה הזוהר הקדוש אומר, שאדם שלומד תורה, מקיים מצוות, המצוות והתורה שלו לא בדחילו ורחימו, דחילו זה יראה, רחימו זה אהבה. אם הוא לא עושה אותם בדחילו ורחימו, אומר הזוהר לא סלקה לעילה. המצווה לא עולה לשמיים. כבוד הרב, בוא נתייאש, כאילו, אתה מבין? אני לא עושה לא בדחילו, לא ברחימו, עושה את המצווה, מתפלל, מניח תפילין, אתה מבין? חצי עם פלאפון, חצי פה, מגיע ללמוד, חוקר הודעות. אתה מבין? אני לא פה. אז יוצא ששום מצווה לא עולה למעלה לפי רבי שמעון בר יוחאי בזוהר. אומר החפץ חיים, תרשה לי לספר לך סיפור, כך הוא מספר את תלמיד חכם, סיפור קצר. לפני מלחמת העולם הראשונה, פנה אליי יהודי, אופה. פנה אליי יהודי שאופה. תקשיבו חבר'ה משהו. והאופה הזה בא אליי בצער גדול לדור. מה הצער שלו, מה קרה לו? הוא בא לחפץ חיים ואמר לו, הרב, תשמע, אני כל הלילה בצקים, מכין עניינים, אתה מבין, מה זה, אופת הזה, בטבון, אתה יודע, זה קשה. לחמניות, עניינים, 80% מהלחמניות לא קונים. למה?
בבוקר, באות בחורות, אמהות, אתה יודע, אנשים, מרימה את הלחמניה, אופ, אופ, אין פה סום סום כל כך, שמה בצד. עכשיו, אתה רואה בחורה, או גבר, נוגע לך בלחם, אתה תיקח אותו? אוטומטית אתה לא נוגע. קורונה, אתה מבין? זאת היא מרימה, קצת יותר מדי הפתעת. זאת היא מרימה, זה פשוק. שחקים לי ללחם, זה רואה, זה שם, זה, לא רוצים לך לקנות, אני מסיים סוף יום, 80% פה נמצא לי סחורה. למה? הולכים לקנות בחנויות אחרות, מאפיות אחרות. הרב דברך אותי. אומר החפץ חיים, באותו תלמיד חכם, בירכתי אותו. פרצה מלחמת העולם הראשונה, והם מסכנים יהודים, לקחו להם את העסקים, כלכלה, פרנסה, את הבתים, מסכנים. מה שהם עברו. פגשתי את אותו רופא אחרי מלחמת העולם הראשונה. כולם עצובים, כולם בדיכאון, רק הוא מחייך. אמרתי לו, בוא נה, יוסי, מה קורה? התחלם אתה מחייך. אמר לי, הרב, הברכה של הרב תפסה. אמר לו, איזה ברכה? אמר לו, הרב, זוכר, בירכת אותי לפרנסה ושפע? אמרתי לו, כן. מה אומר לו התלמיד חכם הזה? אומר לו, הרב, אתה לא תאמין. סליחה, הרופא הזה. אומר לו, אתה לא תאמין. היום קונים ממני בלי סוף. אומר לו, איך קונים ממך בלי סוף? דווקא עכשיו שכולם עצובים ואין להם בתים ואין להם שום דבר, קונים ממך. אומר לו, אתה לא תאמין, הרב, אני אגיד לך למה. לפני שפרצה המלחמה, היו הרבה מאפיות. אז היו קונים מכל מיני מקומות. עכשיו, אחרי מלחמת העולם הראשונה, שיהודים איבדו את העסקים שלהם, את המאפיות שלהם, יש רק את המאפייה שלי. רק אני מוכר. אז גם לחמניה שהיא מצוקמקת, תשמע, מאיפה הוא יקנה הבן אדם? אז הוא קונה אותה. כי אין משהו אחר. אומר החפץ חיים לתלמיד חכם, אתה הבנת או לא הבנת? זה לפני, אולי 200 שנה, 150 שנה אחורה. אומר לתלמיד חכם, לא. אמר לו, תדע לך, היו תקופות אצל הקדוש ברוך הוא, שהיה דוד המלך, האבות הקדושים, בית המקדש, שם שהשכינה תקבל ממך איזה מצווה, אתה צריך שתיעשה בתחילו, ברחימו, באהבה, ביראה, בכיסופים, ברצונות. אבל היום, היום תדע לך, יש חוסר בשמיים, אין עוד הרבה מצוות, אין. כל מצווה מתקבלת באהבה. כל מצווה אצל הקדוש ברוך הוא, צניעות כזאת, כיסוי ראש כזה, ההוא מגיע לתפילה, עם התפילין, ופה, אצל הקדוש ברוך הוא היום, הכל מתקבל. למה? גם בלי הכוונות של הרשש. גם בלי הכוונות של הרשש. לכן, הגמרא מספרת, הגמרא הקדושה מספרת, שיבו טוב, אומרת הגמרא, הייתה גזרה שהרומאים גזרו על עם ישראל. שלא ימולו, אין מילה, אין לשמור שבת, ואין טהרת משפחה. שלוש מצוות מאוד יסודיות ביהדות. הרי שבת ומילה זה אותות, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. וטהרת משפחה זה כל המשפחה. אמרו עם ישראל, מה נעשה? לא נעשה מילה? לא נעשה חתונות? לא, אי אפשר, אין טהרה, אי אפשר, אישה לא יכולה לטבול. מה, לא נקיים, מה? קם צדיק אחד, קראו לו רבי ראובן סטרובלי. זה השם שלו. אמר, אני הולך לבטל את הגזרות. אמרו לו, איך? אמר, תראו איך אני אעשה את זה. הסתפר כמו גוי, זה קרבו לצד של הגויים פה מסביב כל העניינים. התלבש כמו הגויים, הפליג עם הספינה, הגיע לרומא. הגיע, שם התחיל להתיידד עם השרים, ליד הארמון של המלך. התיישב לידם, כך יום, יומיים, שלושה, ארבעה, שבוע, שבועיים. כבר כתוב שהוא גוי, חשוב שזה גוי. אמר להם, תגידו לי, אתם שרים חשובים. תגידו לי, המלך חכם או טיפש? אמרו לו, אתה מתבייש, זה המלך, מה זה? בטח חכם. אמר להם, טוב, אז נשאל אתכם שאלה. ומה, עם, שאתם בסכסוך איתם ואתם שונאים אותם. מה הייתם רוצים, שיהיו עניים או עשירים? אמרו לו, עניים, מה? למה שיהיו עשירים? עשירים, אין להם מלא תחמושת. אמר להם, אם ככה, למה אתם גזרתם על עם ישראל לעבוד בשבת? הם עושים עוד יום כסף. הפוך, תתנו להם לשמור שבת. אמרו לו, בוא, לא חשבנו על זה, חזק וברוך. הלכו למלך, דיברו איתו, המלך ביטל את הגזרה, חייבים לשמור שבת. אחרי עוד שבוע וחצי, שבועיים, עוד פעם מתיידד איתם ככה, ישב איתם עוד יום, עוד יום, עוד יום. תגידו, המלך חכם או טיפש? עוד פעם אתה. אמר, לא, באמת, אתם אנשים חכמים, אתם שרים, לכו תשפיעו על המלך. מה קרה? האומה שאתם שונאים. אתם רוצים שיהיו בריאים או חלשים? אמרו לו חלשים, מה אין לכם חזקים? עדיף חלשים. אמר להם יופי. אתם גזרתם על עם ישראל לעשות ברית מילה. אדם שעושה ברית, הוא הולך לצבא, במקום פרופיל 100, מה נותנים לו? 97. הם עושים בריתות, קשה להם, כואב להם, זה עושה אותם חולים.
במקום זה אתם מבטלים את הברית. אמרו, בוא נה, אתם צודקים. גזרו שחייבים מה לעשות, ללכת עכשיו למול. טוב, מה נשאר? תארת משפחה. מה עושים עכשיו? ישב רבי ראובן סרבלי אצלהם. אמרו, תגידו לי, אומה שאתם רוצים שאתם שונאים אותה. מה הייתם רוצים, שיהיו רבים או מעטים? אמרו, מועטים, בטח מועטים. מה אנחנו רוצים שיהיו רבים? יופי. אתם גזרתם על היהודים לא לטבול במקווה, ונשים שלהם לא ישמרו טהרה. אתם זה לא ישמור טהרה? שומרים טהרה, זה הרבה הרבה זמן נפרדים. אז במקום זה תגזרו שישמרו! ביטלו את כל הגזרות. רבי ראובן סטרובלי חזר לעם ישראל, מבסוט, שמח, הכל היה כיף. מלים, טובלים, שבת, הכל בסדר. אחרי זה כמה זמן, עלו עליו שזה היה יהודי. לא יודע איך, הגמרא לא אומרת, הגמרא אומרת, עלו עליו שזה היה יהודי שהתחפש לגוי. מה עשו? החזירו את כל הגזרות. וואי, וואי, וואי. מה עושים עכשיו, אתה מבין? מה עושים עכשיו? אמרו, את מי נשלח? אם רבי ראובן סטרובל צדיק, טענה, לא הצליח, אז מי הצליח? חשבו, חשבו, אמרו, יש רק אחד בדור שיכול להצליח. שום לומד בניסים. מי זה? רבי שמעון בר יוחאי. אמרו, נשלח את רבי שמעון בר יוחאי. רק הוא, מי ישלחו? רבי שמעון יוצא לדרך, מפליג בספינה, ואז הוא נושא עיניו לשמיים, בורא עולם, תעזור לי, שלח לי עזרה. תוך כדי תפילתו של רבי שמעון, הוא רואה על ראש התורן, לא פחות ולא יותר חבר'ה, שד קטן. השד הזה קראו לו בן תמליון. בן תמליון זה שד כמו נער, ילד קטן, תינוק של השדים. רואה אותו ככה מבסוט על התורן, ככה מחייך. אמר לו רבי שמעון, תגיד לי מה אתה עושה פה? שדים לא נמצאים פה, זה בני אדם פה, מה זה, איך מפה? אמר לו, שלחו אותי מהשמיים, לעזור לך, כבוד הרב. אומרת הגמרא, איך ששמע ככה רבי שמעון, התחיל לבכור. רבי שמעון פרץ בדמעות, אמר, ריבונו של עולם, הגר השפחה של אברהם אבינו. שפחה! זכתה לראות מלאכים כמה פעמים, כל מיני מלאכים. שלוש, ארבע, חמש, התורה מספרת, כמה פעמים ראה את המלאכים, מלאך אחרי מלאך, בתורתום רגעים. אני שולחים להישעד. מה, אני יותר גרוע מהשפחה של אברהם? אבל אתה יודע מה בורא למה קיבלתי, יאללה, שיבוא לפחות הנס. ואז הוא אומר לבן תמליון, תקשיב טוב מה אנחנו עושים. לפני שאני מגיע לרומא, אתה נכנס בתוך הגוף של הבת של הקיסר, של המלך. היא תתחיל להשתגע, תשתגע בתוך הגוף שלה, תצעק, רבי שמעון, רבי שמעון, רבי... הם ינסו לעזור לה, הכניסו לה שם זריקות של קורונה, לא יעזור כלום, זה שד, איזה זריקות. מנה ראשונה, השנייה, מוטציות זה. ועד שאני אגיע, אני אומר לך, אגיד לה באוזן, בן תמליון, צא, אתה יוצא וזהו, נגמר הסיפור שלך. אמר טוב, השד, טיק, טיק, התרופף, ישר נכנס בגוף של הילדה הזאת של המלך. הגמרא מספרת, התחילה להשתולל בתוך הארמון. לזרוק דברים, אני רוצה את רבי שמעון, צלחות על אבא שלה, מה קרה לך? תירגעי, תקן, פח, בלגן עשתה לו בארמון. קשרו לה את הידיים, את הרגליים, נסים לעזור לה, זריקות, מורפיום, עניינים, האם משתולל, זה שד, לא יעזור כלום. היא צועקת רבי שמעון, הוא אומר, מי זה רבי שמעון? המלך, מי זה רבי שמעון? תביאו לי את רבי שמעון. אמרו לו, הרב, זה הרב של היהודים. המלך, זה הרב של היהודים. אמר להם, תביאו את הרב של היהודים, תביאו אותו. איך שבאים לצאת, רואים את הספינה של רבי שמעון מגיעה, בדיוק הוא הוגנת ככה, והוא יורד. הנה רבי שמעון, איזה נס, מקרה. רבי שמעון יורד, מה קרה? אומרים לו, המלך קורא לך, בבקשה, הבת שלו השתגע. היא צועקת רבי שמעון. אמר רבי שמעון ברוך הוא, אין מגיע. הגיע לשם, ראה אותה משתגעת. קרב לאוזן, אמר לו שמה באוזן, בן תמליון צא. באותם רגעים, פרח, השד יצא ממנה, נשברה הזכוכית, פאק, חזרה לעצמה. אמר לו, המלך, מה עשית? כבוד הרב, נשק לו את הידיים, את הרגליים, נפל לרצפה, אמר לו, מה שאתה רוצה, כנס לבית גנזי, הכל שלכם, יהודים, מה שתרצו. אמר, אני לא רוצה כלום. יש פה איגרת של חוקים שאתם עשיתם על עם ישראל, תבטל אותם. אמר לו, אני לא עושה כלום, אתה כנס, תעשה מה שאתה רוצה אצלי. ריפאת לי את הילדה, כנס, קח מה שאתה רוצה. רבי שמעון נכנס פנימה, קרא את האיגרת, ועם ישראל ברוך השם, חוזרים לחיים טובים שלום, שבת, מילה, תחת משפחה. שואל בעל השיטה מקובצת, הרב אלקבץ. הרב אלקבץ שואל, סליחה, הרב בצלאל אשכנזי, הרב בצלאל אשכנזי שואל, אני לא מבין את הסיפור הזה. רבי שמעון מפעלה שעזרו לו, מה שולחים לו שד? שלח לו מלאך, מה זה השד הזה? שפחה של אברהם רואה מלאכים חופשי. מה קורה פה? אומר הרב אשכנזי, אומר הרב אשכנזי, כולנו יודעים הרי רבותיי, כשהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל,
אני יורד לעזור לכם. אני ולא מלאך, נכון? בהגדה של פסח. אני לא שרף, אני לא מלאך, אני... למה השם ולא מלאך ולא שרף? למה, למה? יכול להגיד את התשובה? אתה יודע? כן, תגיד. בגלל שמצרים הייתה כל כך טובה, ששום מלאך ושום שרף, אף אחד לא יכול לעבוד. חזק וברוך. חרוץ היה לדבר. פגז. אני יודע. אומר רבנו הארי, במצרים הייתה כל כך טומאה, שאם היית מוריד מלאך, אם השם היה שולח מלאך, הוא שיעשה את התפקיד של בורא עולם. המלאך, במילים שלנו, היה פותח פיצוצייה ונשאר פה. אומר לו, בורא עולם, תודה רבה, אנחנו נחמד פה במצרים, תן לי להישאר פה. אומר רבנו הארי, אז אם ככה, לפי רבנו הארי, אם מלאך לא יכול להתמודד פה במצרים, עכשיו אתם מבינים מה זה מצווה אחת קטנה במקום כזה? אומר רבי שמעון, בורא עולם, שלח לי מלאך. השם שולח לו שד, למה? אומר הרב אשכנזי. אם הקדוש ברוך הוא היה שולח לו מלאך, כל פעם שהשם שולח מלאך לעולם הזה, הוא מאוד בצער המלאך. למה? כשהוא יורד לעולם הזה, אז כל ההשתלשלויות שהוא מגיע לעולם שלנו, לעולם העשייה, הוא מגיע למקום של תאומה מאוד גדולה. הוא רוצה לחזור למקום שלו, אחר כך הוא לא יכול. הוא לא יכול לחזור לעולם שלו. מה הוא צריך לעשות? כדי לחזור לעולם שלו, הוא צריך לטבול בנהר דינור, נהר של אש. הוא סובל מזה מאוד, כך אומר הרב. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני אוריד מלאך לפה עכשיו רבי שמעון, הוא יהיה בצער גדול מאוד, הוא לא יוכל לחזור למקום שלו, ואתה לא מצייר שום בריאה. לכן השם שלח לו שד. אם הקדוש ברוך הוא לא יכול לשלוח מלאך לעולם הזה, כי מלאך יתגשם ויהיה טמא, אז מה זה יהודי שנמצא בעולם שלנו פה עכשיו, בדור שלנו? לא בדור מצרים של 49 שערי טומאה. 50 שערי טומאה. שבדור שלנו קם בבוקר מניח תפילין. איזה זכות יש לו? איזה זכות יש ליהודי היום, בדור שלנו, שיש עליו ציצית? בדור שלנו 50 שערי טומאה. אם ממצרים יצאנו בזכות שתי מצוות, איזה מצוות? בשביל לאכול סטייקים על האש. השם הוציא אותנו. מה זה היום בדור שלנו? אדם שומר שבת, אישה הולכת בצניעות, אדם שומר ברית קודש, וואי, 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 וואי. איך, איפה זה אצל השם? איך אומר המדרש? ראשך עלייך ככרמל, ודלת ראשך כארגמן. אומר המדרש, ראשך עלייך ככרמל, ראשים שבך, עניים במצוות. ככרמל, מי זה עשה שם הנס בכרמל? אליהו הנביא. הראשים שבעם ישראל כמו אליהו הנביא בשבילי, אומר הקדוש ברוך הוא. במדרש. ודלת ראשך כארגמן, הדלים והאביונים ממצוות, הם כדניאל בגובה הראיות בשבילי. איך יכול להיות בורא עולם? הכל לפי הדור. לכן כשהמערך הוא רבי חיים ויטל, כשראה את הארי והארי אמר לו, תדע לך רבי חיים, ב-500 שנים, אתה מה שאתה עושה את מצוות קטנות, תדע לך המצוות הקלות שאתה מקיים, הן כמו מצוות גדולות מאוד של תנאים. ככה הוא אמר לו, תקשיבו למילים. מעשה קטן מאוד בעסק התורה והמצוות בדורות האלו, לא שלנו, לפני 500. שקול כנגד כמה מצוות גדולות שבדורות שלפנינו, של התנאים והאמוראים. כי בדורות האלה הסתרה אחרה גוברת מאוד עד לאין קץ. ולכן המעט נחשב להרבה מאוד. זה לפני 500 שנה, שלא פייסבוק, לא אינסטגרם, טיק טוק, מה יש עוד? מה יש עוד? לא חסר. לא היה כלום. לא חסר, אתה אומר. היו בקודים הכל, מה? לא היה... 500 שנה אומר לו, את המצוות שלך כמו תנאים. תגיד לי, מה אם הוא היה בדור שלנו, מה הוא אומר? עכשיו אמרתי לכם את זה, נכון? לפני 200 ומשהו שנים היה חי צדיק יסוד העולם, קראו לו אדמור מקומרנה, רבי יצחק אייזק מקומרנה. יש לו ספר נקרא זוהר חי. הוא כותב לפני 250 שנה בערך ככה. אני אעשה לכם הקדמה. רבי חיים ויטל, כשהארי אמר לו את זה, אמר לו, הרב, כתוב על רבי, איך כתוב על, על רבי אלעזר בן עזריה, שהפרה שלו הייתה מחללת, הפרה שלו הייתה מחללת שבת. אז אומרת הגמרא, אבל היא לא הייתה מחללת שבת, זו הייתה פרה של השכנה שלו. איך זה קשור אליו? אומרת הגמרא, נכון, זו הייתה של השכנה שלו, אבל בגלל שהוא לא אמר לשכנה שלו שהיא יוצאת עם רצועה על הקרניים, אז האבון נתפס עליו. כשהוא שמע שהאבון נתפס עליו, הוא לא עשה באבון, הוא רק לא אמר לה. נתפס עליו האבון, הושחרו שיניו מתעניות על הדבר הזה. זאת אומרת, מרוב תעניות נהיו לו שיניים שחורות. אז אומר המערך הוא להארי, מחילה כבוד הרב, תראה, אם זה מסכן כזה, אז זה לא אבון בכלל. כאלה תעניות, מי אני? אמר לו רבנו הארי, תדע לך, זה לא קשור למצוות. זה קשור למצב הדור מבחינה של סטרא אחרא, כמה הוא שולט. והיום, לפני 500 שנה הוא אומר לו, הסטרא אחרא גובר מאוד מאוד, קשה לקיים מצוות. בשבת האחרונה פגשתי יהודי, אמר לי סוף התפילה,
הרב, אני מכיר את הבן אדם הזה למעלה משמונה שנים, יותר גדול מלי, בן אדם נשוי אשתו עם כיסוי ראש ילדים, הכל. אומר לי הרב, תקשיב, מדמעות בעיניים, מכיר את הבן אדם, בן אדם ירא שמיים, שומר שבת, הכל. אומר לי הרב, אני שנים הולך עם עצב בלב, אני עצוב שנים. אתה עצוב? אתה נראה לבן אדם הכי שמח. אני נראה בחוץ, בפנים אני רקוב. למה? אמר לי הרב, אני שומע דרשות של רבנים, אני שומע טוב מאוד כבר שנים. אני יודע שאני יוצא מפה לגיהנום. אמרתי לו, למה? אתה נשוי אשתך, שתירת משפחה, שבת, הכל. מה? למה אתה אומר ככה? לא הבנתי, לא הבנתי מה הוא רוצה. אמר לי, הרב, עזוב, יש פה, אני נופל שם, יש לי טלפון פתוח, זה, התחיל להגיד לי כל מיני דברים שהוא עושה. אמרתי לו, קודם כל, אני שמע תורה שלי, אם אתה יודע שיש דברים שמפילים אותך, אז תעצור, תעשה ברקס, תתחיל לטפל בעניינים. שתיים, תדע לך, שכל מצב הוא מצב לפי הדור. השטויות שאתה עושה, אתה לא יודע, זה לא יפשרו אותך מאונס, זה אין מה לעשות, אתה תתמודד מול זה. אבל תדע לך, מצוות שלך, אתה לא יודע איזה משקל יש להם. אתה שומע היום רבנים מדברים איתך לפעמים פלא יועד, דברים שלפני 200-500 שנה. מדברים איתך זוהר. בסדר, זה חיזוק. אבל נשמה התורה שלי, אתה יודע, אתה מחילה שאני אומר לך, אנחנו בדור של כיתה טיפולית. לא שאני בא להנמיך אתכם, תשאפו, תהיו צדיקים, חבל על הזמן. אבל גם תבין פרופורציה. אדמור מקומרנק, מה כותב? אם הארי הקדוש אומר למערכו, על רבי אלעזר בן עזריה, שהוא עוקף את רבי, אפילו שהוא צם כל החיים. מעתה בוא תבין אחי, אני קורא לכם את הלשון. בוא תבין אחי. אם בימי מרן הארי הייתה התגברות הקליפות כל כך, אם בזמן הארי הייתה קליפות כל כך, והארי אומר לו שאתה עקפת את כולם, מה נאמר ומה נדבר בזמן הזה, אמר. הוא מדבר בפני ואתה חושבים שאני אומר לו, היום אנחנו גמורים. שמה? שבוודאי יש לנשק כל מי שבשם ישראל יכונה, ננשק אותו, קוראים לו יהודי, כן, תנשק אותו. ולעורר עליו אהבה וזכות. שימו לב עכשיו למשפט, למה? כי כל מה שהוא עושה, הכל זה מחמת התגברות הרע בעולם. ומחמת הצרות והאיסורים. עד שנסתלק מכל אחד מהם הדעת. עכשיו תקשיבו איך הוא נשבע פה, הוא נשבע. לא צחוקים, הוא נשבע עכשיו, שמה איך הוא נשבע. וכל הרשעים שם במדינה הזאת, קומרנה. בפרט במדינת אשכנז, חול, 250 שנה אחורה. נשבע אני בחיי העולם, נשבע בבורא עולם. שכולם אנוסים כתינוק שנשבע לבין אנוכים, בלי דעת ידברו. אתם יודעים מה זה תינוק שנשבע? זה כמו אדם שלקחו אותו, אנסים אותו, חלל שבת, חלל שבת, מסכן, מה אתה רואה, חלל, מה יעשה, מת, ימות, מה? תינוק שנשבע זה תינוק שלא מבין מה קורה בכלל. הוא לא יודע מה זה שבת, לא יודע מה זה תפילין, לא יודע כלום. אומר האדמור מקומרנה, לפני 250 שנה, תנשק כל יהודי. אז אני שואל אתכם, היום יהודי שומר שבת, בת ישראל הולכת בצניעות, על ידי כאן נרות, מתפללת לקדוש ברוך הוא כל יום, אדם מניח תפילין, מה זה בשמיים? מה זה בשמיים, חבר'ה? מה זה בשמיים? אומר השם, רק תעלו לי מצוות. אנחנו בדור שכל מצווה זה מכריע, כל מצווה. קראתי סיפור, תקשיבו טוב. בנות, תקשיבו טוב. קראתי סיפור, לפני יומיים, שלושה. זוג בארץ ישראל, עלו לגור בניו יורק, באמריקה, עזבו את הארץ. הלכו לאיזה קהילה חרדית, שם בקהילה החרדית מספרת את הסיפור הזה, בחורה שחיזקה את זאתי שאלתה עם בעלה. נקרא לה מעיין. זאת שעולה קראו לה סיוון, זה שם האמיתי שלה. סיוון ובעלה עלו מארץ ישראל לניו יורק. הם מגיעים לשם קהילה חרדית, ובקהילות חרדיות לא מקבלים כל אחד, אבל הם כבר עלו לשם. אתה יודע, התחילו לבחון אותה, מי אלה, מה אלה, מה הם באו, ככה אתה יודע, להבין מה הם, למה הם באו. הגיעה שבת קודש, האישה מגיעה עם בעלה, בלי כיסוי, בלי כלום. מה, חרדי, כולם חרדים. היא באה בלי כיסוי לבית כנסת, חסאית לא כל כך חצאית, אתה יודע, כזה חצי, כזה ברך, חצי זה. פנתה לה סבתא אחת מבוגרת, אמרה לה, תגידי לי, איך קוראים לך? אמרה לה, סיוון. אמרה לה, תקשיבי, אי אפשר לבוא ככה לבית הכנסת. לא מתאים, את יודעת, אנחנו פה קהילה חרדית וכו' וכו' זה. אז זאת, המעיין הזאת ראתה את סיוון הזאת, היא לא יודעת מי זאת. בחורה חדשה שכאילו נפגעה. אמרה, אני חייבת להתערב. הלכה אליה, אמרה לה, סיוון, סלחי לי, איך קוראים לך, סיוון? מה, את תיפגעי, תקשיבי, המבוגרת הזאת היא ככה, היא אכפת לה מהמקום, היא רוצה לדעת מי את, אבל את תיפגעי עם כולם ככה. כן, זו הקהילה, כן, זו הקהילה, תהיה רגועה, הכל בסדר, כן. התיידדה איתה ככה, והתחילה לפגש איתה ככה, אחרי ככה צהריים, אתה יודע, בוא, יש שיעור פה, יש הפרשת חלה, התחילה לקרב אותה. הבחורה התחילה להתקרב מאוד, חצאית כבר נהייתה ארוכה, פתאום גרביונים, התחילה להתחזק. בעלה הצדיק, היא נגרה אחרי אשתו, אבל מה העניין? הוא נגרה אחרי אשתו והתחיל להתחזק יותר בן, תיק, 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 התחיל, אני מדבר איתכם תקופה, לומד תורה פה, לומד תורה שם, תק תפילות. פתאום מחליף בגדים, שחור לבן, טק מגבעת, בן אדם נכנס תקולה, לעזוב את העבודה. ואומרת הבחורה הזאת מעיין,
התחלתי לדבר איתה, אמרתי לה, תקשיבי, את ברוך השם, מתחזקת כבר מאוד, קהילה חרדית, את אישה נשואה, שמתם את הילדים שלכם כבר בתלמוד תורה. מה עם כיסוי ראש? לא חשבת פעם על כיסוי ראש? אתה יודע, הזוהר הקדוש אומר, זה מחפר לכל הבית, על כל האבונות, וזה ילדים צדיקים יבואו לך, זה סגולה, ופרנסה בנקה לבעלך, זה כל כך הרבה סגולות, ככהן גדול, חז"ל אומרים, כמו כהנת גדולה, את מחפרת על כל הבית. אמרת, תקשיבי, אני לא בכיוון עדיין, זה כבד עליי, אמרת, תשמעי, גילה חרדית, אין פה איזה שכנים, אתה יודע, המשפחה, משהו שהם לא קשורים. כולם פה אחר, כולם אותו דבר. אני לא כבד עליי, אתה כבד עליה, הלכה אחורה. תקשיבו מה קרה פה עכשיו. יום, יומיים, שלושה, שבוע, אתה יודע, זורקת לפה, זורקת לשם, עד שהיא החליטה לדבר איתה על פאה. פאה נוכרית. אמרת, תקשיבי, אני מבינה, כיסוי קשה לך, בואי נתחיל. בואי נתחיל. אמרת לה, מה זה פאה נוכרית? מה זה, מה ההבדל בין פאה נוכרית, שיער לשיער שלי? לא הבנתי, זה שיער, זה שיער. אמר לה, תקשיבי, את צודקת, יש פוסקים שאוסרים את זה, הרבה הרבה רוב ככל הפוסקים אוסרים את זה, אבל יש פוסקים שמתירים פאה. אז בוא נעשה ככה משקל. שיער שלך ללכת איתו, זה לכל הפוסקים את עושה איסור. אבל פאה, יש פוסקים אומרים שזה בסדר, כי סוף סוף את מכסה את השיער שלך, לא רואים את השיער שלך. אז יש פוסקים שמתירים, לפחות יש פה איזה מצווה למישהו, נכון? בואי נתחיל. אמרה לה, לא יודעת, זה נראה לי שטויות, יש שיער, זה אותו שיער, זה נראה לי בדיחה, זה נראה לי פה, לא מתאים לי. קשיבו טוב מה קרה איתה. אחרי שבועיים. סיוון מתקשרת למעיין, שלום לך, מעיין, מה שלומך, אתה אחותי, תתתה. תקשיבי, חשבתי על זה. אני מוכנה להתחיל בשביל בורא עולם. לפחות לכמה פוסקים לקיים מצווה. לחסות את השיער, כי אמרת שזה כל כך חשוב ובבית וכו'. וזה, אני מוכנה להתמסר טיפה, לשים את הפאה. יש לך מאיפה להשיג לי פאה? פענית? אמר לה, תקשיב, יש לנו מישהי מהקהילה פה, אני עושה את הטלפונים. זה בניו יורק כל הסיפור הזה. יראה, עם הטלפון, טיק, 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 אומרת לה, פענית, תקשיב, אני לא יכול לקבל אותה עכשיו, יש לי מלא לקוחות, קדימה, לא יכול. אומרת לה, תקשיב, זה עניין של פיקוח נפש. זה חיים ומוות. אם לא עכשיו, מתי? בואי תעזרי לי, זאת בחורה שאם לא, זה חם מהתנור, היא תתקרר. עשתה, הפכת העולם, אמרה לה, טוב, תביא אותה לפה, נמדוד, נעשה, תתתי, מקצר את הסיפור, ארגנה לה פאה. הבחורה שמה פאה, כמובן, איזה יפה לך, איזה ככה, איזה ככה, כל הכבוד, ברוך השם, זה התחלה, ביחה אותה והכל היה בסדר. אחרי כמה ימים, תקשיבו לסיפור, חבר'ה. אחרי כמה ימים, סיוון הבחורה הזאת, היו לה כמה אלפי דולרים, שמורים, ככה, כל פעם, אספה, אספה, אספה. אמרה, הולך לבנק בניו יורק, מפקידה את כל הכסף. באה עם איזה מעטפה, מלא מלא כסף, להפקיד את הכסף. היא אומרת, מספרת סיוון הזאת, יום רגיל, אני נמצאת בתוך בנק בניו יורק, אבל היו הרבה הרבה אנשים מסביב. מלא גויים. פתאום, הרע מכל קרה. נכנס בן אדם, 2 מטר גובה! ראול פנים, עם נשק. בום, נתן יריעה בגובה. כולם, וואו! אמר להם באנגלית, כולם סידם, כולם על הרצפה. להוציא כספים זה שוד! מי שזז מילימטר כדור בראש. היא אומרת, אני רועדת. על הרצפה, הוא זרק איזה שקית גדולה. תמלאו את השקית בכסף. כיוון את הנשק, אמר, מישהו זז, זוזה אחת יריעה, הכל באנגלית. היא אומרת, אני רועדת! הוא אומר לקרפאיות, להוציא מהר את הכסף. אל תתמאמו, תוציאו את הכסף. זה שוט, תיזהרו. פחדתי, פחדנו. אבל אחרי 3 דקות, הגרוע עוד יותר קרה. משטרות בחוץ. עכשיו, זה עוד יותר גרוע, למה? היא אומרת, אני נמצאת בפנים. כל אחד עכשיו מאיתנו, בן ערובה. הוא עכשיו בסכנת חיים ממשית, כי הרי יש משטרה בחוץ. הוא עכשיו חיה פצועה. טוב, תפסו אותו. הוא יכול לחסל פה את כולם מהמשגעון שלו, עכשיו מסתול, איך דמי זה? היא אומרת, רעדתי, לא יודעת מה לעשות. הוא קלט שהוא תפסו אותו, מסתכל מכל כיוון, הוא רואה משטרות, עכשיו הוא לא יודע מה לעשות, והוא אומר לכולם ככה בלחץ, מהר, נו, נו, מהר. אבל אז, לא האמנתי שדבר כזה יכול לקרות. מכל הגויים שהיו בתוך הבנק, הוא תופס אותי ביד, והוא אומר לי, צי איתי החוצה, מכוון לי נשק על הראש. היא אומרת, אני, הלב שלי נפל. הוא אחז לי כל כך חזק ביד, שם אותה מאחורה, שם את היד השנייה שלי מאחורה, תפס לי 2 ככה, עם הנשק על הראש. בעד בדלת ויצא החוצה. התחיל לצעוק באנגלית. אם אתם חושבים לראות או לעשות טעות אחת, הבחורה הזאת מתה. עכשיו, אני לא יודעת מה לעשות, אני כולי רועדת. פליז, פליז, שקט, הוא צועק עליי. הוא מקרב אותי לכיוון הרכב שלו שהוא ככה, הכנה אותו קרוב מאוד לבנק, הוא אומר, תפתחי את הדלת. עכשיו הוא עם השק של הכסף, עם הזה, הוא כולו, תפתחי את הדלת! היא אומרת לו, אני לא יכולה לפתוח, אתה תופס לי את הידיים! הוא אמר לה, תקשיבי טוב גברת, אני עוזב לך, שחרר לך את הידיים עכשיו. אם את זזה מילימטר, את
מקבלת כדור בראש. היא אומרת, סיוון הזאת, הוא שחרר לי את הידיים. ואז מה הוא עשה? הוא תפס לי את הראש. אז מה אני עשיתי? הרמתי את הידיים שלי רגע למעלה, פתחתי שני קליפסים של הפאה, וברחתי! הוא נשאר עם השיער שלה ככה. נשאר עם השיער לבד. הוא לא הבין מה קרה. עד שהוא ניסה לחשוב מה קרה פה, היא אומרת למעלה מ-25 כדורים. חוררו את הבן אדם על הרצפה מת. היה לי צעיף באותו יום, שמתי אותו על הראש בתור כיסוי. למחרת עשיתי סעודת הודעה ואמרתי להם, לכל המשתתפים, עשיתי רק קצת לפעול למען השם, המצווה לא מושלמת. רק אמרתי, יאללה, נתחיל. השם הציל לי את החיים. אבל היום הבנתי שאני חייבת לו הכרת הטוב, קיבלתי על עצמי כיסוי ראש מלא, אמרת. מה זה מצווה אחת קטנה, אחים יקרים? מצווה אחת קלה של בן אדם. מה אתה מוריד מעצמך, גבר? מה את חושבת? חצאית פעמיים בשבוע? מה זה פעמיים? זה פעמיים, אחר כך זה 3, אחרי זה 4, אחרי זה 5, אחרי זה כל השבוע. סיפר לי יהודי, הייתי אצלו, חבר שלי, רב בבית כנסת באשקלון. אומר לי, תקשיב, עשיתי אצלו שיעור, והייתה שם מישהי שקיבלה על עצמה גרביונים בשבת, רק בשבת. חצאית וגרביונים. אחרי זה, הוא לומד איתי בכולל. אחרי זה, תשמע נשמה. אחרי זה, בכולל, פגשתי יום ראשון, אומר לי, שמע, אני אגיד לך את האמת, אבל מה זה נותן, אתה מבין? הבעל כל כך רוצה שהיא תלך בצניעות, שבת ו... שבת והיא הולכת עם כאילו חצאית וגרביונים. יום ראשון ניסה מה ישר, תבין, מרידת הגרביונים, את החצאית הקצרה ו... מה זה נותן? אמרתי לו, הרב פלוני, בוא עוד כמה חודשים נראה מה זה נותן. תקשיבו מה אני מספר לכם, הבן אדם בא אליי, אומר לי, שמע, אני מוריד את הכובע, לא בפניי. אמרתי לו רק את התהליך. הוא מספר לי אחרי זה שבועיים שקשה לה מאוד. היא ממש מחכה שהשבת תיגמר. קשה לה עם הגרביונים. אמרתי לו, בסדר. אבל היא נלחמת למען השם. הבא להתאר, סיין בידו, חכה תראה מה השם יעשה. הוא צריך לה את כל הלב בשביל למענו. היא נתנה צעד, פיתחו לי פתח כחודו של, אני אפתח לכם פתח כפיתחו של אולם. בחורה הזאת, אחים יקרים, אחרי איזה חודשיים, אומר לי, הרב הזה, תקשיב, אתה לא תאמין. היא קיבלה על עצמה יומיים בשבוע. עוד יום נוסף, גרביונים וחצאית. אמרתי לו, טוב, בסדר. דבר איתי שיתקבל כל השבוע. הבחורה הזאת היה מצנועה לחלוטין, מכף רגל עד ראש. הוא בא אליי, אמר לי, תשמע, לא האמנתי, וגם הבעלה לא האמין. בעלה, כשהוא ארגן את השיעור, הוא אמר שהרב רק בסוף יעשה אולי קבלות על גרביוני, משהו, כי הם מתחזקים ממש. עשיתי, קיבלה בשבת. אבל מהשבת הזאת, טיק, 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 מה עשיתי? למה? מעט מן האור, דוחה הרבה מן החושך. לכן אומר רבנו, הפרי צדיק, רבי צדוק הכהן מלובלין אומר, כשעם ישראל היו במצרים, איך הם יצאו במצרים? לא היו רואים לצאת, לא היו רואים. אז איך הם יצאו? אומר הרב, רק הקדוש ברוך הוא חשק בהם ונשבע לגאול אותם. ולכן, בלי הכנה מצידם, שימו לב, עד שהופיע ועיר בתוך עומק לבבם מגודל קדושתו. הם לא הכינו כלום. מה הכנה? הלכו לאכול סטייקים ואז על הדרך עשו ברית? זה לא הכנה, אחי. אתה מה זה הכנה? אתה נלחם. אבל הם עשו זה מצווה. נכון. המצווה הקטנה הזאת, היא פתחה להם פתח למעלה בשמיים. לכן הקדוש ברוך הוא, עם זה נסיים, תקשיבו טוב. הוא אומר לעם ישראל, תשימו את דם פסח, דם מילה. איפה לשים אותם? להדביק אותם איפה? לצפוע על המשקוף ועל המזוזות. יופי. עכשיו תגידו לי שאלה. למה צריך את הדם הזה? למה צריך את הדם על המשקוף והמזוזות? מי יודע? מי? זה היה מבפנים. אם אתה אומר בשביל המשחית, הרי מכת ערוב, נכון, הרעיות נכנסו למצרים. הם הבדילו בין מצרי ליהודי? משחית לא מבדיל. אלא מה? אומר רשי, כתוב בתורה, והיה אדם לכם לאות. לכם, אומר רשי, מלמד שאדם היה בפנים, כמו שהוא אמר. נו, אז רגע, למה? אדם בפנים, בשביל מה האדם הזה? למה שמנו את זה שם? האדם יושב, רואה את האדם. חזק וברוך, בשביל מה? כשעם ישראל ב-12 בלילה, כחצות הלילה, אני יוצא לנגוף במצרים, בבחורות, צעקות בכל מצרים, אין בית שאין בו מת, ככה חזל אומרים. תחשוב שיהודי יושב עם הילדים שלו, והילד שלו אומר לו, הבכור, אבא, אני אהיה בסדר, אני אהיה בריא. אומר לו, אבא שלו, אז תדאג, תסתכל את הדם. זה המסירות נפש שעשינו למען השם. אומר, רבי אלימלך מליז'נסק, קנו אלימלך. ולקחו מן הדם ונתנו על המשקוף ועל שתי המזוזות. ולקחו מן הדם, זה המסירות נפש, דם, הדם הוא הנפש, מסירות נפש. מצווה אחת אפילו. ונתנו על המשקוף
משקוף זה שהקדוש ברוך הוא משקיף עליך בעין הפקיחת תדיר. אדם שמוסר נפש על מצווה, השם מוסר נפש עליו גם. ועל שתי המזוזות, מזוזות, אומר רבי למלך, זז מוות. אין קורונה, זז מוות. אין קורונה, אין מחלות, אין בעיות, אין קשיים, אין תרדות, אין כלום. אומר רבי למלך, והאבא אומר לבן שלו, אל תדאג, שמנו דם. אומר הרשי, זה לכם, לא למשחית, לא למצרים, לכם. מה זה לנו? שתדעו לכל הדורות, שאתם רוצים לנצל ממשהו בחיים שלכם, שימו לי דם על המשקוף. שימו לי דם בבית. שמרו נידה, שמרו שבת. תן מסירות נפש. אתה רואה דברים לא טובים בטלפון. שים עליו הגנה, אחי. מה אתה צריך לעבודה? שים. יש היום חכמים עם הגנה. יש לך אינטרנט? סדר אותו. יוטיוב כשר. טלפון שירים כשרים. זה, סדר את זה. אתה בבוץ, פרוי פצצות שם, אתה אוכל. מה אתה רוצה, לעבוד את השם? את רוצה את השם, רוצה בריאות, רוצה הצלחה, רוצה זיווג. כן. אומר השם, מה עם התקדמות? גם אני מחכה להתקדמות. גם אני רוצה ממכם צעד. אתה תיתן לי את הדם, אתה תראה מה אני עושה איתך. על המשקוף, משקיף. אומר רבי למלך, זה אנשים שהשם משקיף עליהם בעינה פקיחה. רגע, רגע, שנייה, שנייה, בפרטיות. לכן כל אחד מאיתנו, אחים יקרים, צריך לדעת, כדי לצאת מהמיצרים שלנו, ממצרים שלנו, צריך דם. דם של מסירות נפש.